שלום לכולם. היי. אני אלכס. אני ורד. וזהו הלקט ה-75 של פניני חוכמה מפנטוויקי. וואו. מה יהיה? 3/4. מה יהיה? מה יהיה? יהיה לקט? מה לא? אני כאילו עכשיו ממש. לא מקשיבה לי. אוקיי. אז בואו נפתח אותו בפנינת חוכמה בודדת שפורסמה ב-2/9/2018. וואו, איך הזמן טס. והפעם, מילות חוכמה מהרמיוני, שכדאי לכל אחד מאיתנו לקחת עמוק ללב. ביחד. אתה לא אוהב ילדים? אוהב, גער, סוורוס. ומה עם נאשים? סובל, במאוחד אותך מיס גריז'ר. לדעתי אתה צריך להתרענן, למצוא בחורקה. למצוא בחורקה. להקים משפחה, לעזוב את הבית ספר הדפוק הזה, ולא לבזבז את השנים הטובות בחייך על שיעורים ורגלנות. גמרת מיס גרינג'ר, אמר סנייפ בשאלה. לא, עוד לא מוצצת לנכון עכשיו. אתה גם צריך גם להתלקח ולעשות תפרוסת קצרה. אני חושב שבא לי לפרוש מכל העסק הזה, למצוא בחורקה שמוצצת לנכון, ואפסיק לבזבז את השנים הטובות בחיי. לך על זה. רק איפה אני אמצא אחת? קשה. בואו נעבור ללקט המרכזי שפורסם ב-3/9/2018, זה יום הולדת של סבא שלי דרך אגב, ייי. או, מזל טוב. כאילו, בדיעבד, שנתיים אחורה. אז באותו שבוע בפינת הבקשות, סינחי אברהמי ביקשה לקט בלה. מי אני שסרף? וברגע הזה בלה מרימה את שרביטה ורוצה להטיל כללה, ולפתע בחזיה פוגעת קרן ירוקה של הוועדה. היא מסתובבת כדי לראות מי עשה את זה, ואז יצא ממנה אור חזק של הבאמי והיא צעקה, היי, זה נורא מדגדג, תפסיקו עם זה. נו, באמת הוועדה. חמש עבדות לארוחת בוקר יוכל. כשפוטר הוריד את הגלימה, בלטריקס ראתה שיש לו שרבית כמו של הלורד. הרי, תתכסה בבקשה. את באמת רוצה שבלה תטריד עכשיו גם אותך ולא רק את הלורד? אני בטוחה שהוא רוצה, כן. אני רוצה, אבל הרי הוא לא אני. תודה. דרייקו קרא לפניה לברכיים שלו. מזל שלו. והוא התחנן לדבר אחד, שהיא תתחתן איתו. אז נכנסה בלטריקס והתפלאה, והצעקה שדרקו לא יעז להתחתן עם בוס דמית, כי הוא כבר התחיל. ממש שם על המקום הוא התחיל להתחתן, או שהוא התחיל לממש את הניסויים. יש לך רק דבר אחד בראש, נכון? כן. כלום. בלה. בלה. ואז כלום. אוקיי. זאת הסמלה של בלטקיס לסטרינג'. בלטקיס. בלטקיס. היא אוכלת לטקיס. בלטקיס. בלטקיס. אני אציל אליך קרושיו, אמרה בלטריקס וכיוונה את שרביטה. אתה חלשלוש. אתה רוצה שישיר לך? לא, רק לא זה. בבקשה, קרושיו עדיף. קרושיו. עכשיו אני מבינה למה הלונגבוטומים השתגעו. כן. אחרי מחרזת הלהיטים הגדולים של סלין דיון בביצועה של בלה. וואף, או, היי רימוס. הרמיוני בדיוק סיימה לאכול ופינתה את מקומה ליד השולחן לפרופסור. ארצה, צעקה מולי כשהיא נכנסה למטבח וראתה את לופין ליד השולחן. 100 פעמים אמרתי לך, הקערה שלך על הרצפה, ליד התנור. בטוב. היום פנה לערב, אך השמש עוד קמה. אוקיי, מי משחק במחולל זמן עכשיו? לא, אני חושב שזה בדיוק היה מתרחש בעמק הילון. אוקיי, הגיוני. או בגבעון. הגיוני, אוקיי. כמו שאומרים, שמש בגבעון, דום. דום, אוו, I would play. העיניים האפורות צחקו. השמחה ממש התנפצה כמו גלים על חוף סלעי. ככה כותבים ספרות. נו, גם פרופסור קניסטרה לאסטרונומיניה.
ופרופסור ג'ריקה לפיזיקניקיקה. דרייקו הוריד את בגדיו מעצמו וצלל למי האגם הצוננים. זה היה מדהים, ממש כמו לעשות אהבה עם מישהו, רק בלי המישהו. טוב, זה סוג של ממש יפה, חייב להודות. כן, זה כל כך רומנטי. תקציר: בגדים בגוונים קרים, כפפות לבנות ארוכות, מסכות לבנות, נעליים בורקות. מי הם? אני יודעת, הרופאים, מנתחים, עובדי תברואה, מדענים, עובדים בחדר וואקום במפעל הייטק, נו, משהו, ניחשתי? הלוואי וידעתי, אין לי שום מושג מה זה באמת. God damn it. אני חושב אבל שאם זה כפפות ומסכות, אז זה קורונה. קורונה. הרי פוטר והקורונה. לפני שחושבים על אהבה, צריך קודם לפחות את אירופה לכבוש, החליט ראש המסדר האפל. יציבות כלכלית, זה חשוב. אני לגמרי תומך. מאוד חכם. עוד הוא לא יצא לקו קרקעי באסיה, אז הכל סבבה. אוקיי, אמר סנייפ בגיחוך. מי אתה ומה עשית עם סוורוס סנייפ? וואט? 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 כן. אדון האופל מחוסן בכף מדי, פוטר, סינן סנייפ. הוא יודע לחשוב, יודע לקרוא את מוח שלך, יודע לקדוח אותו ככה שאתה הופך לאידיוט גמור. יפ, שמח הרי. מאוחר מדי, כבר. אבל היי, אדון האופל מחוסן. מחוסן. חסינות העדר. כן. לא, אני חושבת שזה מחוסן מלשון כיסונים. אדון האופל מחוסה בכיסונים. כיסונים, בחירה מושכלת. כן. הרמיוני לבשה שמלה, שהדגישה נפלא את הפיגורה שלה, ובקושי הגיעה לברכיים. ג'יני קישפה בהתאמה לשמלה, כפפות דרך האמה. What? נו, זה ככה, כן. הבחורות מהר עשו איפור ומניקור, וזנב לכל אחד. חשוב לסרק את הזנב היטב מדי יום. איך גם אני רוצה זנב. גם אני. זנב. שתתתי לאט על שפת האגם ופתאום שלוש כוכביות וכו וכו. כל כך הרבה דברים פספסנו. בשביל מקרים כאלה יש סדנאות כתיבה. לא יודעת, לפעמים זאת הבחירה החכמה. את רוצה להפוך לסנייפ? שאל הרי בהתפעה. כמעט, נפנפה הרמיוני. ברור שלא אפסיק לחפוף את הראש, אבל זה מאוד מסוכן, ניסה רון לפנות לשכל הישר שלה. המחבר פעם חפף את הראש ושטף חצי מהמוח ביחד עם הגסיסים. כשהיא ניגשה להרי, הרמיוני ראתה את הרי. לא נכון. אני הרוח של מגדל גריפינדור, 1, 2, 3, 4, התבלבלה ג'יני, ממתי אתה יודע צרפתית? בונז'ור! מה זה? אוקיי, סוף סוף בהוגוורטס כן מלמדים שפות זרות, כל הכבוד. וואלה! ייי. בויאבז. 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 ונחתום בדיאלוג עדין ומרגש, בו שני נערים חושפים זה לפני זה את נפשותיהם הפועמות. דרקו: הגיוני, חייכתי קלות בפינות השפתיים. למה ווילם קלף? הרי: הצייר האהוב עליי, הייתי צריך לענות משהו והייתי נראה חשוד אם הייתי מנסה לשקר. אז מי זה? מה? מי הצייר האהוב עליך? לא תאמין. למה? כי זה ווילם קלף. מי זה ווילם קלף? זה הצייר האהוב עליי. אז מי הצייר האהוב עליך? ווילם קלף. מי זה? השיחה נמשכה כבר 3 שעות. ככה זה. כשהם פשוט לא רוצים להיפרד והם רוצים רק לדבר. לא, תנתק אתה. ווילם קלף. מי זה? הצייר.
ווילם קלפה, אבל רציתי לדבר עם הארי. זה אני, הארי. אבל מי זה ווילם קלפה? אתה בוגד? בוגד? עם צייר? אוקיי. זה נהיה אידיוטי כמעט. אני חושב ש... אוקיי, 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 זה מפחיד אותי. אני חושב שאני עם אידיוטים בהשפעת הפדריקים האלה. אני חושבת שהיינו אידיוטים בקודם. אבל אני חושב שזה לא עוזר. אני לא חושבת שהיינו מתחילים עם זה בלי שהיינו אידיוטים לראש. מה נעשה? מה נעשה? ממשיך עם הלקטים בפעם הבאה. אתם תבקרו אותנו לפעמים בבית המשוגעים, נכון? לפעמים? תביאו לנו חדשות מהעולם הגדול. עוד לקטים. אני חושב שמתי שאנחנו נגיע לשלב שבו פשוט נוכל לכתוב אותם בעצמנו. אוי ואי. ולהתכוון לכך ברצינות. אבל עד אז, או עד הלקט הבא או משהו, תחשבו עלינו טוב. ותרחמו עלינו.